שלום, כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השישי ל-13 באוקטובר 2018. יש לי פה את ג'ורג'ה לידי, אתם יכולים אולי לראות זנב פה. לצערי אני גם חולה, דלקת בעין, או וירוס, או שריטה, אנחנו לא בדיוק יודעים, אבל אנחנו מקווים שזה יעבור מהר, ולוקחים את מה שצריך. ואנחנו פה בשביל לדבר על שבוע סופר מעניין שמתרחש במרומים. צפוף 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 בהתרחשויות. וכשאני רוצה לסכם אותו, אני רוצה להגיד שזה שבוע שיש לו הרבה מאוד פוטנציאלים לשינוי. לשינוי אישי, לשינוי במערכות יחסים, לשינוי בקשר למרכיבים שמספקים אותנו בחיים שלנו, לערך העצמי שלנו. בוא נרד ככה לתוך השבוע ואני אסביר את מה שאני אומר יותר בפירוט. נכון, ג'ורג'יה? לא להזיז את המצלמה. לא להזיז את המצלמה. בואי לפה. טוב, אז ככה, השישי לחודש, שבת, בעצם יופי של יום, יופי של יום ככה לחשוב על איך אנחנו מקיילים את החיים שלנו, שיהיו יותר יעילים עבורנו, יותר מעניינים ומרגשים עבורנו במקומות שהם קצת איבדו את זה. מה חשוב לנו באמת? השביעי לחודש, יום ראשון, תחילת שבוע ממש כיפית, מה אני אגיד לכם? זה בוקר עוצמתי, בכלל יום ראשון יכול להיות מאוד כיפי ומאוד מוצלח, גם מבחינת עשייה ונתינה, וזה יום שאנחנו יכולים להעניק בו הרבה דרך הלב שלנו, הרבה מתוך אהבה. אהבת חינם זה יום שיכול להיות עם לא מעט אהבת חינם, וכשאנחנו שמים ומרכזים את עצמנו על האנרגיה הזאת, זה מצוין. ביום כזה אנחנו חייבים לזכור גם כן שלא כולם חושבים על אהבה בעולם, שיש אנשים שמאוד מנותקים מהמקום הזה. זה יכול לספק לנו המון אושר והמון סיפוק, אבל אנחנו צריכים לשים לב שאנחנו לא מעניקים איפה שיש בור ללא תחתית. שאנחנו מעניקים איפה שמה שאנחנו מעניקים יוצר שינוי חיובי. ישו אמר פעם, אל תיתנו פנינים לחזירים. הם ירמסו אותם ברגליים שלהם וחמתם תעלה עליכם. כשאנחנו נותנים משהו יקר ערך למישהו שלא יודע איך להתמודד איתו, זה רק מעצבן אותו. אז זה השביעי לחודש, השמש בצמידות לסרס, יש לנו גם ירח במשולש לפלוטו בבוקר ואחר כך במשושה ליופיטר. ככה תרגום אסטרולוגי לדברים שאמרתי. השמיני לחודש, ג'ורג'ה, את משאירה לי פה ים שיער על המחשב ועליי ושלא נדע. השמיני לחודש הוא יום רגיש, הוא יום שאנחנו יותר צריכים להיזהר בשפיטה שלנו ולא לפגוע בעצמנו ובאחרים. ערב הוא מאוד פעיל, מאוד אקטיבי, מאוד אנרגטי, טוב לעשות בו דברים ולא סתם לשבת ולהתבטל. אתם יכולים גם לצאת החוצה כי זה ערב מאוד מיוחד, יש את המטר מטאורים של הדרקונידים, מגיעים מדרקו, מקונסטלציה דרקו. זה לא מהמטרי מטאורים העשירים שיש לנו לאורך השנה, כלומר יש רק איזה 10 מטאורים בממוצע בשעה. אבל הפעם אי אפשר לראות את זה ממש טוב כי אין ירח. והשמיים יהיו חשוכים יחסית, כלומר אם אתם יוצאים קצת מהעיר, יוצאים מהאור ומביטים למעלה בשעות הערב המוקדמות, יכולות ויכולים לראות מראות יפים, שלא כמו שאר מטרי המטאורים שצריך לראות אותם לפני הזריחה, את זה רואים דווקא בערב המוקדם. אז זה יכול להיות מאוד נוח. התשיעי לחודש, יום שלישי, יש לנו ירח חדש, תזכרו שלפני ואחרי ירח חדש, כמו גם בזמן ירח חדש, כל האנרגיות שעוברות במסננת האנושית שקוראים לה אנחנו, באיזשהו מקום נתפסות למחזור הירחי החדש, מוטמעות, מוכתמות, תקראו לזה איך שאתם רוצות ואיך שאתם רוצים, אבל אם אני עצבני, אם אני כועס, אם אני שמח, אם אני מאושר, בזמן, ביום לפני, יום אחרי, ביום עצמו, יש משהו מהאנרגיה הזאת שממשיכה איתי קדימה. עכשיו, הירח החדש הזה נמצא ב-15 מעלות, 48 דקות, מזל מאזניים. הוא מדבר הרבה על מערכות יחסים, הוא מדבר הרבה על הסיפוק שיש לנו דרך מה שאנחנו משיגים מקשר עם אחרים, וגם לגבי הערך העצמי שלנו, ואיך החיים שלנו הופכים להיות יותר מספקים, איך
אנחנו הופכים להיות יותר מספקים בעינינו. וזה לא סתם ירח חדש, זה ירח חדש שעומד בצמוד לאותה סרס ובמרובה לפלוטו. זה זמן שהיכולות שלו להגביל לטרנספורמציה, לשינוי, גם שינויים מאתגרים, דרך אגב, בנוסים ונוסיאנים של מערכות יחסים, של קשרים עם אנשים, וגם כמובן הערך שלנו אל מול אותם אנשים, נושאים של צדק, ונושאים של כמה אני נותנת או נותן, וכמה אני מקבל חזרה. זאת היא תמה סופר מרכזית פה. והעניין הוא לא תמיד הכמות, אלא האם אני נותן, כפי שאמרתי, במקומות שבהם יש ערך למה שנתתי, ואיך אני מודדת או מודדת את הערך הזה, מה הוא, איזה פרי הוא נותן, ואם זה לא ככה, אז לדעת לכוון את המאמצים שלי המוגבלים לנתינה אחרת פשוט. העשירי לחודש זה יום רביעי, זה יום קצת קפדן, גם הירח בעקרב ומרקורי עובר לעקרב ביום הזה, הירח נמצא על מרקורי ונמצא על אורנוס טיפה יותר מאוחר באותו הבוקר. תראו, זה בוקר שיכול להיות קצת מורכב רגשית, אנחנו יכולים גם לעבור הרבה סוגים של רגשות והרגשה של אוי כמה אני כועס וזועם ואוי איזה נפלא שהדבר הזה מתרחש וכמה זה מרגש אותי. אנחנו יכולים לעבור מהפיקים ללואוז קצת באופן טיפה יותר נמהר. זה יום שדווקא יהיה לנו קל לקחת עצמנו ולהתנתק מהרגש, כמו שאני הרבה פעמים אומר בסרטונים, וצריך לדאוג דווקא שזה לא יהיה יותר מדי ככה. אנחנו יכולים להיות טיפה יותר מדי פה, טיפה יותר מדי שם, העניין הוא זה לחבר בין שניהם ביום הזה. זה יום שיכולים להיות לנו בו רעיונות סופר מבריקים, מחוץ לקופסה, אבל התקשורת שלנו יכולה להיות קצת לא ברורה, כלומר יכולים קצת להרגיש כמו מרקורי בנסיגה, שהתקשורת שלנו, המסרים שלנו לא מובנים כראוי, או שאנחנו לא מבינים אנשים כראוי, שיש תקלות בתקשורת על הרקע הזה. וכמובן, כמובן, כמובן, שכשאנחנו מחברים את הנושא של התקשורת עם הנושא המאוד אינטנסיבי של הקרב, כמו שקורה באותו יום, אז בכלל, לאורך השבועות הקרובים, אנחנו צריכים מאוד לשים לב למילים שלנו, להבין שבמילה אחת אנחנו יכולים לפרק מישהו, להבין שהמילים שלנו עלולות להיות חודרות מדי ואכזריות מדי, אם לא נשים לב. מצד שני, זה זמן של דיבור על דברים שהם מתחת לפני השטח, על העלאה שלהם אל פני השטח, כמו גם תהליך של פילטריזציה, איך אומרים את זה? של הסקת מסקנות, של תובנות לגבי עצמנו, לגבי איך שאנחנו פועלים בחיים האלה, במיוחד בנושאים של מיניות, במיוחד בנושאים של אינטימיות וצבירת כוח אל מול אחרים. יום חמישי, ה-11 לחודש, גם הוא יום שיכול להיות בעל פוטנציאל מתלקח במערכות יחסים, לשים לב, גם במובנים של עבודה. בסך הכל, אם אנחנו שמים לב לשני הדברים האלה, זה יכול להיות יום מאוד כיפי, מאוד אנרגטי ועם פוטנציאל של להזיז דברים קדימה בנושאים האלה של ונוס. להזיז דברים קדימה, גם אם תוך כדי אתגר, כדי להביא לשיפור, כדי להביא לחיוביות, לזה שאנחנו מסופקים יותר מהחיים שלנו, שמחים יותר במערכות היחסים שלנו. יש איזושהי תחושת דחיפות בזמן הזה. אנחנו לא יכולים להמתין. היום הזה, ה-11 לחודש, יש מרובה בין מאדים לבין ונוס, והירח באותו יום על ונוס, אחר כך הוא יהיה על יופיטר. זה אומר שגם הוא מרובה לאותו מאדים, ולכן אתם יכולים להבין מאיפה בא מה שאני אומר. מצד אחד, זה שהירח נמצא בין ונוס לבין יופיטר, זה זמן מבורך, זה זמן של תובנות וחוכמה, ומציאה של מה שמביא לי את אותה נחת, את אותה שלווה. אבל המרובה הזה למאדים יכול להביא את זה בצורה מאתגרת. אין לי זמן, חייבת להתקדם קדימה, חייבת לשנות. או שזה פשוט משהו שנכפה עליי מבחוץ. בכלל, הימים האלה הם ימים שיכולים להיות מאוד אינטנסיביים. אנחנו צריכים לשים לב שאנחנו לא שוחקים את עצמנו מדי, שאנחנו ישנים מספיק, שאנחנו שותים מספיק מים, שאנחנו לא מתעצבנים מדי ולא נמצאים תחת יותר מדי לחץ.
השמש נמצאת במרובה לפלוטו ב-12 לחודש במדויק. כל הימים שמסביב לזה בשני הצדדים הם ימים שהם אינטנסיביים, ושאנחנו צריכים לשים לב גם במיוחד לנושאים של כוח, אגו, כבוד, ולא לפעול מתוך מקום רגשי נעלב, לא לנקום, לא לחפש את הדברים האלה. דווקא ב-12 מסתמן שהתקשורת שלנו יכולה להיות בוגרת, אם אנחנו נרצה, ושקולה, גם ביום שבת ה-13, שהוא דרך אגב בוקר סופר כיפי יכול להיות. אחר הצהריים יכול להיות קצת ליטרגי, קצת עייף. זה בסדר, שבת אחרי הצהריים מרשים לנו. זה היה השבוע, אלה הדברים שניצבים בפנינו. אני רוצה להודות לכם על זה שאתם משתפים את הסרטון ומגיבים עליו ונותנים לו לייקים, כי זה מפרסם אותו לעוד אנשים. הולכת להיפתח קבוצה לתרגול מפות. בהתחלה ברמה אחת אני חושב שאני אפתח, אבל אחר כך זה יהיה כבר שתי רמות, מתחילים ומתקדמים. מלבד זאת, אנחנו מתחילים את הקבוצות שלנו בלימודי מתחילים ומתקדמים. אם אתם מעוניינים עדיין להצטרף, זה הזמן ליצור איתי קשר. שיהיה לנו שבוע מצוין. בשם ג'ורג'יה המתפנקת ובשמי, אני מצטער שהפריים לא מספיק רחב בשביל לכלול אותה, אבל אני אנסה לתת לכם ויו רגע. ג'ורג'יה המתפנקת. נכון, את מתפנקת פה. המראה הזאת מחזירה לי אור לפנים, שלא יהיה לי צד אחד חשוך וצד אחד כהה. וזה מה שאני עושה במשך הסרטון. אז שנהיה בריאים, הכי חשוב, להתראות. Live long and prosper.